שלום חברים, צביקה כאן ואני עם אלון גרעיני, מי שלא מכיר אותו, הבחור הזה עושה סרטונים בדיוק כמונו כל יום, הוא מעלה סרטונים מעולים, אני אישית צופה נלהב שלו, ואתם יכולים לראות אותי בכל מיני תגובות גם בערוץ, והיום אנחנו עושים לכם אייטם מאוד מעניין שבחרתי שאלון יגיע אליו, כי זה ממש ממש חלק מהתחומי מומחיות שלו. אנחנו הולכים לדבר על מצלמות, וכמו שאתם יודעים, בקופטר דיל העלינו מעל 340 סרטונים. אלון, העלית כבר כמה? 190. 190 סרטונים שאנחנו מצלמים כל יום. אז אתם רואים אותנו מדברים על מוצרים, או חווים חוויות בחיים, כמו במקרה של אלון, אבל בשורה התחתונה אנחנו אולי 60 או 70% צלמים, ואת זה אנחנו לא מספרים לכם. והיום אנחנו ממש נראה לכם את הכלים שלנו, בעיקר נתמקד בדבר הענק הזה שאלון הולך רגע להראות לנו. זה כאילו שתבינו, אלון מחזיק עכשיו מצלמה שנקראת קאנון 80D. נכון מאוד. המצלמה הזאת בגדול, אם אתם חייבים לעשות לעצמכם את זה, אני שם לכם פה קישור עכשיו גם ב-i וגם בתיאור של הסרטון, להיכנס לערוץ של אלון ולראות את הרמה של הווידאו שהמצלמה הזאת מייצרת. והיום אנחנו נדבר גם על המצלמה הזאת וגם על אלטרנטיבות. אם אתם מתחילים, אם אתם רוצים להתחיל לצלם, הנה אני רואה גם את עצמי שם על המסך, ואתם לא יכולים להרשות לעצמכם את זה, אז זה נמצא באמת במקום שייתן לכם הכי הכי הרבה, נקרא לזה ערך, כי הסרטונים פה מטורפים, אבל יש דרכים אחרות. אבל בוא רגע נתחיל מהקאנון 80D. תן לנו איזה כמה מילים עליו, אלון, על המצלמה, מניסיון שלך. תרגיש חופשי לדבר על הדבר הענק הזה שאתה מחזיק. אז כן, קאנון 80D, מצלמה פשוט מדהימה, אין מה להגיד. כל מי שמכיר את קאנון, הם חברה פשוט מדהימה. אמנם בזמן האחרון הם קצת בפיגור עם ה-4K, אבל הקאנון 80D בעצם נותן לך כמעט את כל מה שאתה צריך בשביל לצלם סרטונים לאינטרנט, לצלם סרטונים לבד, ובמחיר שהוא יחסית שפוי. אז אנחנו מדברים על מצלמת קרופ, שיש לך אישן קצת יותר רגע, קטן. רגע, איבדנו 25% מהצופים, כולל אותי. מה זה מצלמת קרופ? יפה, יש לנו שני סוגים של חיישנים במצלמות, פול פריים וקרופ. מה שבעצם אומר שהחיישן הוא קצת יותר קטן, זה הבדל בסיסי בין מצלמות פול פריים לקרופ, יש את זה בכל ה... אוקיי, אז אם מישהו עכשיו בא אליי, ולי יש את המפלצת הזאת, הקאנון 80D, ואני עם אותו חיישן קרופ, ומישהו אחר עם מצלמה אחרת, הוא לא עם חיישן קרופ. מה ההבדל בין הצילומים שלנו? אז בגדול ההבדל הוא שבחיישן פול פריים נכנס פשוט יותר אור לתוך המצלמה, וזה נותן לנו בעיקר יתרון בצילומים במקומות חשוכים. וואו, זה ההבדל הגדול בין הפול פריים לקרופ, וגם יש איזשהו הבדל בגודל של התמונה שאנחנו רואים. אז חלק מהסיבות גם שרציתי לעשות את הסרטון הזה, מעבר לזה שכמובן אנחנו מארחים את אלון, זה כי אין יותר מדי סרטוני הדרכה לאנשים שהם רגע לא מבינים. זאת אומרת, הם אומרים, תשמע, אני רוצה מצלמה יותר טובה, אבל לא מבין רגע את כל הסמנטיקה הטכנולוגית הזאת, וזה רגע חלק מבאמת ההסבר פה שלא נתן לנו על סוג החיישן. עכשיו, חוץ מזה, בוא נדבר רגע על החלקים שיש פה במצלמה הזאת. אני כבר רואה שהוספת את המיקרופון הזה, זה לא משהו שמגיע עם המצלמה. למה הוספת מיקרופון חיצוני? מה היתרון של... יפה. מיקרופון חיצוני נותן לך בעיקר להימנע מהרעשים שקורים בגוף המצלמה. זאת אומרת, המיקרופון הפנימי של המצלמה הוא בקלות, אם אתם שומעים את כל הדברים הקטנים האלה, יכולים להיכנס רעשים פנימה. והמיקרופון הזה, כמו שאתם יכולים לראות, יש לו בולם זעזועים, והוא בעצם מנותק מכל הסביבת המצלמה, ואנחנו מקבלים סאונד נקי, וברמה יותר גבוהה מהמיקרופון הקטן שיושב בתוך המצלמה. מדהים. שזה יתרון מאוד גדול, כמובן שאתה יכול גם לחבר אוזניות, ולשמוע את מה שהמיקרופון משדר תוך כדי הקלטה, גם יתרון מאוד גדול. מדהים. אני חייב להגיד לגבי האוזניות, אנחנו גם דיברתי עם אלון על זה שאנחנו גם מחפשים מצלמה, ובגלל שאנחנו רוצים את ה-4K, כנראה שאנחנו לא נלך על המצלמה הזאת ספציפית, אבל במצלמה שאנחנו הסתכלנו עליה, לא היה חיבור אוזניות. ואז יש איזשהו משהו שאנחנו מאבדים, אז אתם חשוב שתבינו, אין מצלמה מושלמת פה. כל מצלמה, יש לה את היתרונות שלה, ולאלון בבית יש עוד מצלמות, ואנחנו מתמקדים אמנם היום במצלמה הזאת, אבל אתם צריכים להסתכל רגע על הצרכים שלכם, ובאמת במקרה הזה אני חושב שזה זמן טוב להראות להם, שהמסך הנפתח זה משהו שמאפשר, הנה אתם יכולים לראות, מאפשר לאלון להפיק את כל הסרטונים המטורפים שהוא עשה, את כל ה-190 סרטונים, כי הוא פשוט רואה מה הוא מצלם שהמצלמה מכוונת אליו. וזה משהו לדוגמה שאין לנו עכשיו. אז אם תפסתם אותי מסתכל לשנייה שמאלה לפני רגע, זה בגלל שאין לנו מסך כרגע, והמסך שלנו נמצא מצד שמאל על המחשב, אבל במקרה של המצלמה הזאת, עם הקאנון 80D, אתם יכולים לראות שהמסך מתקפל ומסתובב.
זאת אומרת, הוא ממש פונה אליכם. והנה עכשיו אתם תופסים אותי, מסתכל על המסך שמאלה, כדי לבדוק שאכן השוט יתקבל כמו שצריך. נכון, אז צביקה צודק, במקרה הזה, כשאתה מצלם ולוגים, או שאתה מצלם את עצמך לבד, אפילו אם אתה לא מצלם ולוג שאתה מטייל כל היום, אלא פשוט במשרד, אתה תמיד צריך איזשהו רפרנס, לראות איך השוט שלך נראה, ולראות שהכל מדויק וכמו שצריך, וזה הפתרון שבעצם אתה מקבל במעט מאוד מצלמות שקיימות היום בשוק. זה בעצם בכמה מצלמות של קנון קיים, ב-700D, ב-80D, בסדרה הזאת, וקיים גם בלומיקס. כן. ו... כל ה-GH4, GH5, אם נכון? המטרה, כן. ובסוני אתם לא תמצאו את הדבר הזה, סוני שזה בעצם... פשוט מתעלמים מהיכולת הזאת, מצלמה אחר מצלמה, וה-6500, שזה המצלמה שאנחנו מסתכלים עליה כרגע, שהיא טיפה אפילו יותר יקרה מזה, המסך נפתח לכם ככה וככה, ואני חושב שזה רגע משהו ענק במצלמה הזאת, זאת אומרת, מעבר לעוד לגענו לדבר על, על היכולות צילום שלה, שיש לנו כמובן HD 60 פריים שנייה. נכון. יש לנו פה יכולת להשתמש בכל הדשות של קאנון בערך, לפי מה שאני מכיר. כל הדשות. אז יש פה דברים שהמצלמה הזאת ייתן לכם שהם באמת מטורפים, ומשפחת המצלמות של קאנון בסופו של דבר, כל מי ששם מאוד מאוד מרוצה, כמובן עם העניין של ה-4K, אלון ציין את זה, יש מעבר לסרטוני 4K, אתם רואים את זה ביוטיוב, אנחנו לא מחדשים לכם, פה ספציפית המצלמה הזאת עדיין לא הגיעה לרמה שהיא מספקת את זה, אבל לפי דעתי ה-D1 כבר, שזה המצלמה הבאה שלהם, כן עושה את ה-4K, לפי דעתי. כן, וגם ה-D5 מרק 4. הבנתי. ובכלל, משפחות אחרות, הפנסוניק GH5, 4K 60 פריים שנייה. בעצם הפנסוניק GH5 היא המצלמה שהכי קרובה להיות מצלמת ולוגינג מושלמת, אבל כמו שצבי אמר, כרגע אנחנו תמיד תהיה לך איזושהי פשרה שאתה צריך לעשות. אני אישית בחרתי בקנון בגלל ההדשות, מה שאמרת קודם, יש משפחה מאוד גדולה של הדשות מאוד מאוד טובות שקנון מציעים, ואני צילמתי בקנון כבר בעבר, והיה לי מאוד נוח שאני יכול להשתמש בהדשות שכבר אני מחזיק מעל 10 שנים, במצלמה שקניתי השנה. מדהים. ובמקרה הזה זה באמת, אין לזה תחליף. אז זה שיקול מאוד חשוב, אם עכשיו אתם מסתכלים על איזה מצלמה אתם רוצים לקנות, ובמקרה יש לכם כמובן הדשות, אז אתם חוסכים את זה ברגע שאתם עוברים להדשה, למצלמה החדשה שלכם. במקרה שלנו, בגלל שאנחנו מגיעים מנקודת אפס, אין לנו הדשות, אנחנו יכולים לבחור מבין כל המשפחות, עם מי אנחנו הולכים, אם זה עם סוני, אם זה עם קאנון, ואז ללכת באמת עם ההדשות שלהם. ובאמת, אם אנחנו כבר מדברים על הדשות, תן לנו כמה מילים, יש להדשה שם 1.8, 2.4, מה זה אומר? מה זה הדברים האלו? נכון, אז יש לנו, הדשות הם בעצם, יש להם כמה פקטורים, יש להם את הפקטור של הזום, של הטווח בעצם, שההדשה רואה, האם היא הדשה רחבה או הדשת זום, ויש לנו את הפקטור של הצמצם. הצמצם זה בעצם מין חור כזה, שהוא נפתח ונסגר, והוא מחליט כמה אור ייכנס לתוך המצלמה. וכשאנחנו אומרים מספר כמו 1.8, זה מתייחס לכמה גדול הצמצם יכול להיפתח. אוקיי. אז אם אנחנו מדברים על הדשות שיש להם צמצם, והן גם הדשות המאוד יקרות, אז יש להם צמצם שהוא 1.4, 1.8, 2, 2.8, וזה תמיד יסומן ב-F. F.14. אתם יכולים לראות זה גם בטלפונים וגם ברחפנים, זה בעצם איזשהו פקטור שקיים בכל מצלמה. אז ככל שהמספר יותר קטן, הדשה יותר יקרה, וזה כן. שהמספר יותר קטן, אז אתה אמרת שהצמצם בסופו של דבר נפתח יותר. נכון, כמה שהמספר יותר לנו, קטן, נכנס יותר אור. וזה מספק לנו יותר אור, שמספק לנו מה על התמונה, מה ההבדל על התמונה? בעצם הוא נותן לנו שני דברים. אחד, הוא נותן לנו את האופציה לצלם במקומות יותר חשוכים, ושיכנס יותר אור. דבר שני, הוא יוצר את האפקט הזה ש... דבר שני, הוא מייצר את האפקט הזה שנקרא בוקה, שזה בעצם שהרקע מאוד מאוד מטושטש, והאובייקט שאתה מצלם מאוד מאוד חד. בערך כמו פה, ואם אני לא טועה, התמונה הזאת צולמה באמת עם, לפי עם הקאנון 80D, אתה יכול לומר שיש לנו ממש רקע מטושטש פה, למרות שהתמונה באיכות יחס נמוכה, וזו התמונה שיש לנו באמת בקאבר של היוטיוב שלנו. אגב, אם אתם עוד לא עשיתם את זה, אז זה זמן טוב להירשם לערוץ של אלון, שנמצא פה מצד ימין, ואצלו אתם באמת תראו ביטוי לכל הדברים האלו, והתופעה שדיברת עליה עכשיו זה שלדוגמה אתה צילמת סרטון ורואים אותך בצורה חדה, אבל את כל מה שמאחוריך פחות, זאת אומרת רואים את זה מטושטש יפה כזה. כן, זה נותן אפקט מאוד נייס. זה חלק מהדברים שדיברתי על זה שאנחנו אנשים שבסופו של דבר צלמים, זה חלק מהדברים שעוזרים לספר את הסיפור בצורה יותר טובה. כי אם לדוגמה עכשיו אנחנו נמצאים ברחוב סואן,
ואנחנו רוצים שהדגש יהיה רגע עלינו, על מה שאנחנו מחזיקים, יכול להיות איזה קופסה שאני רוצה לעשות לה אנבוקסינג לצורך העניין, או במקרה של אלון, הליטוף עם החתולה, כמו שהוא העלה עכשיו באיזשהו סרטון, חתולה מדהימה אגב, ואז אנחנו רוצים לבודד את כל השאר, כי אם מאחורינו מישהו זורק את הזבל, הוא לא צריך לקבל את אותו, לצורך העניין, את אותו תשומת לב. אז אותה הדשה שרכשתם, שיש לה את אותו מספר, שזה נקרא פוקל, איך קראת לזה? למספר, ה-F הזה? זה בעצם צמצם. אוקיי, צמצם. זה פתיחת צמצם. ככל שהמספר הזה יותר נמוך, 1.4, 1.8 זה הכי טוב לצורך העניין מה... אני חושב ש-1 נקודה, יש גם הדשות שמגיעות ל-1.1, אבל אתה מדבר פה על הדשות שרק המחיר של הדשה הוא באזור ה-6,000, 7,000 שקל. אז באזור של השפיות כנראה שבין 1.8 ל-2.4, זה המקום שאתם רוצים להסתכל עליו, וזה נגיד מה שאנחנו הסתכלנו עליו עם המצלמה שאנחנו מתכננים לקנות. אז בסופו של דבר זה רכיב מאוד מאוד חשוב. אז דיברנו על המיקרופון, דיברנו על ההדשה, מה יש למצלמה הזאת להציע חוץ, לצורך העניין, יותר מהדבר הזה? אז כן, אני חושב שקנון בעצם נותנים לך את האמינות, אתה יודע שאתה קונה מצלמה טובה ושאתה יכול לסמוך עליה, שהיא תעבוד הרבה שעות, שהבטריה שלה טובה, שהיא תתפקד, שהפוקוס האוטומטי יעבוד כמו שצריך. וזה הרבה מאוד דברים שאתה לא יכול לעשות עם טלפון. עכשיו, אני לא אומר שאי אפשר לצלם עם טלפון, כי אפשר לעשות, וגם ראינו, לדוגמה, הוולוג האחרון שקייסי נייסטט העלה ממש אתמול, זה משהו מטורף לגמרי שהם צילמו בדרום צרפת, רק עם גלקסי S8, וואו. וזה מדהים, הם קשרו אותו לרחפן, וקשרו אותו לכל מיני דברים, עשו איתו דברים מטורפים. קייסי נייסטט, למי שלא מכיר, סליחה שאני קוטע, זה באמת אחד היוטיוברים שמתעדים את החיים שלהם, שזה משהו שאלון עושה פה בארץ. בצורה שהפכה להיות מספר אחת באינטרנט. כאילו באמת, להם, הוא מראה את היום יום שלו, הוא משלב דברים מאוד מאוד מעניינים, גם העולמות שלנו, של הרחפנים, של הגדג'טים, והוא באמת אגב היה צרכן מאוד מאוד גדול של הקאנון 80D. יש לו סרטון שהוא מראה מחסן על האזור של העליית גג שם, עם משהו כמו איזה 30 קאנון 80D, והוא פשוט אומר שברתי את כל אלו. כן. אצלו זה יותר קל להחליף את המצרים. כן, אנחנו, יוטיוב בישראל, אם אתם מסתובבים עם מצלמה כזאת, זה כל מה שאתם צריכים כדי לייצר את התכנים ברמה של צורך העניין ויזואלית, קייסי נייסטט, אז שתבינו שזה המצלמה שמספר אחת תשתמש בה בעולם בצילום, וזה בהחלט משהו שראינו לנכון רגע לעשות לכם רגע את הפאנל הזה, לעשות לכם את הפאנל הזה שיסביר לכם רק על המצלמה הזאת, ואם נהניתם, יש שני דברים שאתם צריכים לעשות. אחד, זה לוודא שאתם כמובן רשומים לערוץ שלנו, אם הגעתם אלינו פעם ראשונה, אנחנו מחלקים המון דברים במתנה כמעט כל חודש, והדבר השני, זה ללכת רגע לערוץ של אלון ולהירשם גם אצלו, כי הוא עושה המון דברים עם המצלמה הזאת, וזה יראה לכם רגע בשטח, איך זה נראה באמת לעבוד עם הכלי המדהים הזה, עם הקאנון 80D. אז עכשיו שסיימנו רגע את הפאנל, זה זמן טוב שאני אקח לו את המצלמה והוא לא יראה אותה יותר. ואני אחסוך לעצמי קנייה חדשה. טוב, אני מקווה שנהנתם חברים, תנו לייק, אני הייתי צביקה, זה היה אלון. תודה רבה שצפיתם. ואנחנו נתראה בסרטונים. תודה לצביקה שירח אותי פה. נתראה בסרטונים הבאים.